חזרתם אלינו ואנחנו ממשיכים היום עם סדרה של תשעה הרגלים של אנשים מצליחים שאתם מכירים, אבל יש בהם משהו שאתם מפספסים. על הרגל אחד כבר דיברנו, מי שמאזין לתוכנית בשידור חי יפה לו, לא, כבר יודע. מי שלא מוזמן לראות את הסרטון בשידור החוזר, שנמצא בערוץ היוטיוב שלי. ועכשיו בואו נדבר על ההרגל השני, והוא הפער בין הרצוי. למצוי. מעולה. אז כמו שאתם יודעים, הרבה מאוד מה... מה בואו נקרא לזה יועצים, מאמנים, מנטורים, מדברים תמיד על להסתכל על הפער בין המצוי לרצוי, וזה תמיד חשוב. למה תמיד חשוב? כי זה קודם כל מה שמאפשר לנו להבין איפה אנחנו היום, איפה אנחנו רוצים להיות, נותן לנו אינדיקציה בכלל לדרך שעוד אנחנו הולכים לעבור, כי בסוף מה המטרה? אתה מבין איפה אתה היום, אתה מבין איפה אתה רוצה להיות, התוכנית פעולה היא נגזרת של המרחק הזה, נכון. בין המצוי לבין הרצוי. בן אדם שלא יודע מה המצו לא יעזור לו לדעת מה הרצוי, כי אתה לא יודע מאיפה אתה מתחיל. נכון. בן אדם שיודע את המצוי אבל לא יודע את הרצוי, לא יעזור לו בכלל, כי הוא ימשיך להיות באותו מקום שהוא נמצא ולא יגיע לשום מקום. נכון. אז אתה חייב את שני האלמנטים האלו, תמיד להגיע מנקודה A לנקודה B, מאוד פשוט, כמו בנסיעה. אתה נוסע, אתה יודע איפה אתה נמצא, אתה יודע לאן אתה רוצה להגיע, אתה שם את ה-Waze, מראה לך את הדרך, מתחיל לנסוע, בדרך, עובר מכשולים, שוטרים וכדומה. זה <laughs> השורה <laughs> התחתונה. <laughs> הנקודה היא שזה בסדר להסתכל על הפער בין המצוי לרצוי, וזה באמת מה שכולם אבל מה אנשים מפספסים? כל הזמן אנחנו מסתכלים רק קדימה ולא מסתכלים לא אחורה. לא. אחורה. לא. ולמה הכוונה? כשאתה מסתכל תמיד על הפער בין המצוי לרצוי, תמיד אתה אומר, אוקיי, okay, הנה אני היום פה, אני רוצה להגיע לפה, זה תמיד מה חסר. כל הזמן מה חסר, כל הזמן לא מרוצה, לא שבע רצון ממה שיש לי. וזה סבבה, כי זה דוחף אותנו. התחושה שאנחנו מקבלים כשיש פער בין מצוי לרצוי זה תסכול. נכון. אם אתם מתוסכלים בחיים שלכם, שתדעו שתסכול זה אחד הרגשות החיוביים. למה? הוא מעודד אתכם להתקדם ולצמוח. נכון. כשאתם משיגים היום משהו, אבל אתם רוצים הרבה יותר, אתם מתוסכלים. תסכול זה רגש שאומר לכם, אתה מסוגל יותר. אם הוא יכול לדבר, אם, אם זה היה רגש שהיה יכול לדבר, הוא היה אומר לכם, אתה יכול יותר ממה שיש לך היום. הנה, מגיע לך, תהיה מתוסכל. זה מה שהוא היה אומר. אז תסכול זה לא רגש רע. אגב, לכל רגש שלילי, יש מסר חיובי. אולי נדבר על זה בהזדמנות אחרת. אבל שורה התחתונה, הרגשות הם הנועל, הם, הם הדלק שלנו נכון. לפעול, הם טובים. והרגשות, אגב, הכי קשים, כמו בושה, אשמה, כעס, תסכול, הם הרגשות הכי חזקים. אם יודעים לנתב אותם למקום הנכון, הם יכולים להוציא מאיתנו כוחות שבחיים לא דמיינו אפילו שיש בנו. באמת, אולי, עושה טוב. זה ח... משהו... אולי עוד <laughs> פרק, <laughs> נגיע לזה. השורה התחתונה היא... שבאמת רוב האנשים מסתכלים על הפער בין המצוי לרצוי ותמיד בראייה קדימה. עכשיו, אני אומר נכון, זה, זה חשוב, להסתכל 70-80% מהזמן, להסתכל באמת על מה חסר. אבל, מדי פעם, לפחות בואו נגיד ככה, לפחות פעם בשבוע, תסתכלו רגע גם אחורה בין המצוי שלכם היום למה שפעם היה המצוי שלכם. תסתכלו על זה, כי זה הדבר היחיד שיעזור לכם. להסתכל על הדרך שעברתם, וזה המקום היחיד שבו אתם תרגישו שעברתם דרך, שהתקדמתם, שהצלחתם. זה יגרום לכם לסיפוק, לתחושה של גאווה, לתחושה של כבוד, של ערך עצמי, של אני טוב. ניתן לכם יותר ביטחון. ולא יכול להיות מצב כזה שכל מה שהוא יסתכל אחורה יהיה כקונוטציה שלילית? איך? אם הוא היום, נמצא במקום הרבה יותר טוב ממה שהוא היה בעבר آه, בהכרח. אוקיי. ואם הבן אדם רק התחיל את המטרה שלו, זאת אומרת... תמיד היה קודם. תמיד היה קודם. תמיד היה קודם. Okay. לא משנה איפה אתה היום, תמיד היה לך בעבר מקום שהיית בו פחות טוב. אלא אם כן, אתה יודע, בסוף, זה יש משפט יפה שאומר, שניסיון זה לא כמה שנים אתה נגיד עובד באותו מקצוע. ניסיון בסוף אומר מה למדת מכל שנה, okay. שהפך אותך לאדם טוב יותר. בגלל זה יש אנשים שאומרים, אתה יודע, סתם, אני בן 30 עם 10 שנות ניסיון, ובין 30 עם 0 שנות ניסיון. ולמה? כי אם אתה חוזר על הדברים שאתה עושה בכל שנה מחדש, אתה לא צובר ניסיון. זה שאתה עולה בגיל, לא אומר שהשנים האלה הן שנים עם ניסיון. גם בעבודה, אם אתה עובד, אבל כל שנה אתה משיג את אותן התוצאות, אתה לא צובר ניסיון. כי בסוף אתה עושה את אותם הדברים. נכון. מה זה ניסיון? ניסיון זה לתחקר מה היה, להבין מה יכול להיות טוב יותר. ואז ברגע שאתה מבין מה יכול להיות טוב יותר, אתה גם עושה פעולות טובות יותר ומשיג תוצאות טובות יותר. זה אומר שבאמת אתה צובר ניסיון. אבל אם אתה עושה את אותם הדברים בכל פעם מחדש, אתה לא צובר ניסיון. אתה צובר שנים. אתה צובר ותק. זה אגב למה במקומות עבודה מקדמים אותך לפי ותק. ותק. זה שטות מוחלטת. אתה לא, לא בהכרח מקדם את האנשים הטובים יותר, אתה מקדם את האנשים שעושים את העבודה זמן רב יותר. ככה יוצרים ארגונים ממוצעים. זאת אומרת שאם נגיד חוזרים על המשפט של אל תיקחו איתכם את העבר להווה אז אם אנחנו מדייקים את המשפט הזה אז תיקחו איתכם את העבר הטוב להווה גם אם העבר היה גרוע זה לא משנה היום בהכרח טוב יותר נכון גם אם בוא נגיד ויודע מה היום המצב שלו גרוע אבל פעם זה היה קטסטרופה אז גם, ה... גם ההתקדמות הזו זה בדיוק הנקודה וזה מה שיפה <אף> בדבר הזה שאפילו בין רע לרע יש, יש טוב. יש את הטוב. יש טוב. זה הרבה עבודה על חשיבה חיובית. בדיוק, ו... זה, זה אפילו לא חשיבה חיובית, כי זה באמת, זה, זה רק שנייה להסתכל. אני תמיד אומרים, אתה יודע, אני אומר, אם אני לא אפרגן לי, מי לי. נכון. מי, מי יפרגן לכם? מי יבוא ויטפח לכם על השכם על העבודה הטובה שעשיתם? אף אחד. רק אתם. אז בסוף צריך שנייה רגע לעצור, ולהגיד, אוקיי, אני לא איפה שאני רוצה להיות. סבבה. אני אעבוד על זה. אבל בוא רגע ניקח בתור פרספקטיבה. איפה הייתי לפני שנה? איפה הייתי? ואז אתה פתאום רואה שהיית במצב גרוע יותר, ופתאום, במקום לראות רק את החסר הזה בין המצוי של היום לרצוי העתידי שלך, אתה מתחיל לראות את המצוי של היום ביחס לעבר שלך. ופתאום אתה רואה שהתקדמת ממש. אתה אומר, בואנה, פעם הייתי ככה, היום אני ככה. פתאום אתה מקבל פרספקטיבה של, בכל זאת התקדמתי. ואז אתה מקבל גם מוטיבציה. נכון. כי אתה אומר, רגע, התקדמתי. אין לי רק את הפער הזה שמתסכל אותי כל הזמן. עכשיו עוד פעם, לא להבין לא נכון, תסכול, רגש חיובי, מקדם, אבל מדי פעם, תעצרו, פעם בשבוע לפחות, ותגידו שנייה, מה הייתי בשבוע שעבר? איפה אני היום? כי נכון שזה רק שבוע, ויש לכם עוד, לא יודע, שנה שלמה כדי להשיג את היעד שלכם, אבל תסתכלו רגע קודם, אם דיברנו בחלק הקודם על המרתון נגיד, אותו הדבר. אתה מסתכל שהיום אתה רץ, לא יודע, שתי קילומטר, ויש לך 42.2. מתסכל! לגמרי. מצד שני, אתה אומר, רגע, שבוע שעבר רציתי קילומטר. בוא'נה, השתפרתי בקילומטר. בוא'נה, השתפרתי במאה אחוז! זאת אומרת, להסתכל על דברים מזווית uh, ראייה חיובית. משני הכיוונים, ולא רק מכיוון אחד. לא רק קדימה, אלא גם אחורה. ויכול להיות שהפער הזה בין הרצוי למצוי נובע כתוצאה מהצבת uh, מטרה לא ריאלית? מבחינת זמנים הוא... לא בהכרח, או... לא בהכרח. יכול להיות שיש קשר, אבל לא בהכרח, בגלל שאין קשר למטרה שאתה מציב לבין ההסתכלות שלך אחורה. הרי אם תציב מטרה נכונה או לא נכונה, אתה עדיין לא יודע, כי עוד לא הגעת אליה. נכון. אבל אם היא לא נכונה, אתה גם לא תגיע אליה, ואז ת, תמיד יתסכל אותך מן הסתם, אבל אתה עדיין תראה את ההתקדמות, בהלכה שאתה מתקדם. אם המטרה היא, היא ריאלית, אז אתה גם תשיג אותה, ואז בכלל להסתכל אחורה, רק ידרבן אותך להשיג כל הזמן דברים אחרים, כי אתה מייצר אתה בעצם מסתכל כל פעם לא רק על חצי הכוס הריקה, אלא גם על חצי הכוס המלאה. שזה חשוב מאוד. וזה מה שאנשים שוכחים, כי אנחנו בעידן כזה של התפתחות אישית, שבו יאללה, קדימה, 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 תמיד לא מרוצה. נכון. תמיד לא מרוצה, מכיר את זה מקרוב. רוצה ואני, עוד, רוצה אני עוד. אני הבן אדם מספר אחד שתמיד לא מרוצה. נכון. אבל בגלל זה אני שמתי לעצמי בתור הרגל. פעם בשבוע, להסתכל רגע על מה היה בשבוע הקודם. תן לנו דוגמה מהחיים שלך. כל יום שישי קבוע, כל יום שישי קבוע. יש לי איזשהו סשן <session> שאני מריץ קבוע ביום שישי, זה יום חשיבה, מי שעוקב אחריי יודע שזה היום שלי. ו... ואחת השאלות שם זה איזו התקדמות עשיתי מהשבוע שעבר לשבוע הזה, ואני עושה את זה אגב גם פעם ברבעון וגם פעם בשנה. בעצם שאלה אחת פשוטה שעוזרת לך שבוע הבא אפילו... כי זה באותה שנייה אני מסתכל אחורה. במקום כל הזמן לחשוב, רגע, מה עוד אני צריך לעשות? מה אני צריך לשפר פה? איפה אני צריך להתקדם פה? מה עבד לי ואיך אני עושה יותר? מה לא עבד לי ואיך אני מתקן? אני מסתכל אחורה ואומר, שנייה, רגע, איפה התקדמתי? מעולה. וזה נותן את התחושה הטובה של, נכון, יש לי עוד לאן, אבל גם אני מתקדם. ואת זה צריך לזכור. פעם בשבוע מספיק. פעם בשבוע לפחות. לפחות. אני בכוונה לא אומר לא כל יום, בגלל שדווקא כל יום אני אוהב את התסכול הזה. אני אוהב כן. לקום בבוקר ולדעת שיש לי לאן להתקדם ולאן להשיג מבחינתי, אני מדרבן מאוד. אבל פעם בשבוע לפחות, תן תזכורת של כמה דקות על מה שגם עברת. תגמל את עצמך גם על חצי הכוס המלאה. לא צריך לשכוח את זה. והיום, לצערי, אנחנו בעידן שבו הרבה שוכחים את זה. וחבל, כי מגיע לכם אם התקדמתם. מעולה. מעולה! יאללה, עוד הפוגה של דקה, דקה וחצי. ואנחנו ממשיכים להרגל השלישי, שהוא יהיה, בוא ניתן להם טיזר מעכשיו. תוכנית לפרטי פרטים. או, אז אנחנו הולכים לדבר עכשיו, דיברנו על המטרות, עכשיו נדבר על מה אתם יודעים <מת> בבניית <מת> התוכנית להשיג את המטרה הזו, אבל מה אתם מפספסים. דקה, דקה וחצי ואנחנו חוזרים.